רגע לפני שקיעה אני מחבק אותך, וחדור של אש כמו ליבי צולל ונופל איתך. אחר כך בחושך הקסם נעלם, רק עומק מבטייך בצער העולם. את מוכרת לי מפעם, אולי מגלגול אחר, חלום שהשאיר בי טעם של זיכרון בוער. ולפני שאני נוגע בטרם זריחה, תבואי ותגידי אני כולי שלך, אני כל כולי שלך. אולי מגלגול אחר, חלום שהשאיר בי טעם של זיכרון בוער. ולפני שאני נוגע בטרם זריחה, תבואי ותגידי אני כולי שלך. יש אחת בדמיוני טובה ומתוקה, ואני מכוון אליה מתוך לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף. מי שישמור עליי מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז לך נשארה. One dedication to the Most High, me Jaja. We ask every day anyway, yeah, please bless us. אם ביום מן הימים אפגוש את אלוהים, אללה ג'ג'ה קדוש יבוא מלך המלכים, אבדוק אם לא קידה שאוסף את הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם ביום מן הימים אפגוש את אלוהים בליווי מאבטחיו המלאכים, אבדוק אם פה אצלנו גם שם בעננים כבר אין מקומות בטוחים. האם הרם הוא קולך או הירח או ביתך, האם אנחנו לבדנו ביקום כולו? אולי אתה יודע איך נוחתים אחרי המוות, האם גן העדן הוא רכוש פרטי שלך או לא? מנין כל ההשראה הזו שבידיך, האם חששת אי פעם שיחיו כאן בלעדיך? יש כל טעם לתפילה. את לא צריכה להתאפר, שימי פס על הפסים. את לא צריכה להתגדר, פשוט חייכי בלי היסוסים. תהי טבעית ונינוחה, שדרי אליי את השמחה, כי זה כל מה שאני מחפש בך. חבל לשרוף את כל הכיס על מותגים מפוצצים, כי את הכי יפה בג'ינס, צמודים לגוף משופשפים. תהי כנה, נסי לזרום, שלחי אליי פשטות וחום, כי זה כל מה שאני מחפש בך. את יפה, כל כך יפה, יותר יפה מכולם, אבל את לא יודעת כמה את יפה, כל כך יפה, הכי יפה בעולם, הכי יפה בעולם. יש בחורים שמסתכלים על נתונים חיצוניים, אבל אני הרי יודע כמה את יפה בפנים. נסי טיפה להשתחרר, לתת לי יד ולדבר מול המבט שלך. אני
יותר יפה מכולן, אבל את לא יודעת כמה את יפה, כל כך יפה, הכי יפה בעולם, הכי יפה בעולם. התחלתי. אוקיי. קצת עצוב לי. אוקיי, מילות פרידה? כן, יש מצב שזה ייגמר, כי אין הרבה מקום. אוקיי. אז היינו בהגנש, אוקיי? אוקיי. זה היה ממש כיף. תתחיל עם עצמך ל10. אוקיי, זה חלק מהפטרול. מה? 6. אוקיי. היה כיף? הגנש, 2007. סתם. החיוך שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה, ויש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקהלה. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו, עשית משהו בשביל מישהו, בשביל מישהו. זה נראה שרים אותו ביחד. מאמי, די, נו, בא לי הופעה! שתי טן טן טובה חובית אותנו. מאמי, קנצ'ו ילדים טובים ועכשיו עצבים הם עולים לנו לראש וזה הזמן לדרוש את כל מה שנראה שלנו בחזרה.